שלום וערב טוב לכולם. אפשר להרגיש ולחתוך את ההתרגשות באוויר של הטקס. לפעמים אני נזכר שגם לי אי פעם בטקס כזה. אני מנסה לראות אם יש איזה שינויים. בית הספר הזה הוא גולת הכותרת של מערכת החינוך של פרדס חנה כרכור, ולא בגלל שהוא יחידי, בגלל שהוא פשוט מצוין. אז אני חושב שגם מגיע פרגון לליאור וצוות המורים וההנהלה. לא עולה כסף, כן, אפשר למחוא כפיים, מה יש? מגיע. זה בית ספר חילוני, לא דתי. כשאני הייתי ילד, למדו יותר שעות בבית ספר ולמדתי לקרוא סידור ורש"י ודברים אחרים. ולגמרי במקרה יוצא שטקס הסיום הוא בשבוע שקוראים את פרשת השבוע של שלח. אז אני לא יודע אם זה יצא במקרה או במכוון, אז הנה אמרתם שלחנו. אז כמו שאמרתי, בית הספר הוא באמת גולת הכותרת, היה לא שבכתר של מערכת החינוך. יש לנו מערכת חינוך מאוד מיוחדת, אני לא יודע אם כולם מודעים לזה, יישוב של 40,000 תושבים עם מערכת חינוך מאוד פלורליסטית שלא קיימת בהרבה יישובים יותר גדולים. ניסינו לתת מענה לצרכים של ההורים בעיקר, הילדים לא כל כך יודעים לאן הם הולכים. יש לנו דמוקרטי וממלכתי דתי וממלכתי רגיל, ועכשיו סיכמנו שהאנתרופוסופי שהיה פה מוכר שאיננו רשמי, משנה הבאה הוא מוכר ורשמי. ויש במערכת הממלכתית דתית תורני וממלכתי, ובתוך הממלכתי דתי יש אנתרופודוסי, אני קורא לזה, מענות רבי יחיא. משתדלים להגשים את החלומות של כולם, ואני חושב שיש פה מערכת חינוך יוצאת מן הכלל. שנה שעברה זכינו בפרס חינוך ארצי, ואם זה מעניין את מישהו, גם זכינו מקום שני ארצי בנושא תקשוב מוסדות חינוך. בדרך כלל אני לא מרבה לדבר, אני חושב שחינוך צריך לעשות ולא לדבר עליו, אז נעשית פה עבודה יוצאת מן הכלל. אני בטוח שגם שיעור המתגייסים מהמחזור הזה יהיה דומה לשנים הקודמות, גבוה בהרבה מאחוז המתגייסים במדינת ישראל, וגם אחוז המתגייסים לשירות משמעותי, מה שנקרא, גבוה בהרבה, גם בנים וגם בנות, ואין לי ספק שהעניין הזה הוא עבודת חינוך נטו, לא השכלה, אלא חינוך, ותודה רבה לבית הספר. עכשיו, תראו, כל זה לא היה קורה אם אתם ההורים לא הייתם מביאים את הילדים לכאן, ונותנים אמון במערכת, ומאפשרים לדבר הזה לקרוא. אז מותר לכם לפרגן גם לעצמכם ולמחוא כפיים לעצמכם. תודה רבה גם לכם. אחרונים חביבים, המסיימים, אני יודע שאין לכם סבלנות לשמוע את הקשישים, אז אני אנסה לקצר. אני מקווה שקיבלתם פה וספגתם מספיק כלים כדי ללכת הלאה. רובכם מתחילים לשמור עלינו ולשאת בנטל של ביטחון ישראל מהקיץ הקרוב, חלק ממשיכים לשנת שירות, אז לא נותר לי אלא לאחל, צאו לשלום וחזרו בשלום. ערב טוב. ערב טוב וחג שמח לכולם, קודם כל לבוגרים שסיימו 12 שנות לימוד, להורים שלהם הנרגשים, ולצוות בית הספר הנפלא בהנהגתו של ליאור. אני רוצה להגיד לכם שאני נכנסת פה לבית הספר כבר 4 שנים בליווי, ואם יש משהו שאפשר להגיד פה על בית הספר מעבר למה שחיים אמר ומה שעוד תשמעו על הפדגוגיות והערכים שהכל נכון, זה החום הגדול שאפשר לחוש אותו בכל מקום. גם חום, גם אהבה, גם הערכה של התלמידים ושל המורים אחד לשני, המון העצמה. ככה יצא לי לשמוע גם במעגלים של הכיתות לפני המפגש הזה, מה נאמר, עם מה המחנכים שלכם מציידים אתכם לדרך, וזה מחמם את הלב לראות כמה אהבה יש פה. וחינוך עושים מהאהבה, או לא עושים בכלל, ופה עושים אותו עם המון אהבה. אז תודה רבה לצוות המורים שמוביל אתכם, ביחד עם ליאור בראש שמנהיג אתכם, ולבוגרים היקרים, צאו בשלום וחזרו בשלום, יותר מזה אנחנו לא צריכים.
ערב טוב למשפחת בית הספר החקלאי, לכל הנוכחים בערב המרגש הזה. לבוגרות ולבוגרי מחזור ע"ח, לכולכם ביחד ולכל אחד ואחת מכם אישית. ברכות מעומק הלב לרגל סיום לימודיכם בבית הספר ויציאתכם לעולם הפתוח והשונה, לדרך חדשה, שבמידה רבה אתם תהיו שותפים ואחראים בקביעת אופייה ומהותה. אתם תלכו בדרך של עצמכם. טעם החיים יהיה מעשה ידיכם. אתם תהיו הגיבורים בסיפור שאתם תהיו מחבריו. הרשו לי לתת בתרמילכם 3 חבילות קטנות מניסיוני שלי בבחינת צידה לדרך. האחת, סוף מעשה במחשבה תחילה. קחו כל החלטה בחייכם מתוך שיקול דעת ובדיקת החלופות. ברוב המקרים, גם אם טעיתם, אין הדבר נורא, וניתן לתקן את המעוות ולבחור בדרך אחרת. השנייה, קחו הכל בפרופורציות המתאימות. החיים סביבנו סוחפים לקיצוניות, והכל נראה דרמטי וחריף. אם תכניסו שכל ישר ותבחנו כל נושא בריחוק מה, תראו שהדברים נראים אחרת. התלהמות וחיפזון יתר סותרים גישה שקולה ומפוקחת. השלישית, תנו כבוד לזולת. ראו את האנשים שיהיו שותפים עמכם למסע, ותהיו קשובים ורגישים למצוקותיהם. שתהיו תמיד וקודם כל בני אדם. שלא תאבדו את התקווה והאמונה ברוח האדם, וביכולתו ליצור חברה ישראלית טובה יותר. מאחלת לכם שתשכילו בהמשך המסע שלכם, לצעוד גם על שבילים קיימים שכפות הרגליים שסללו אותם, הביאו עימן חוכמת חיים רבה וניסיון רב שנים. אתם אינכם חייבים לשחות נגד הזרם, אך גם לא להיסחף בו. אתם יכולים לנוע בתוכו, כאשר אתם מנווטים וקובעים בו את דרככם הייחודית. אסא כשר כתב בספרו, ספר קטן על משמעות החיים. חיים יכולים להיות בעלי משמעות אם יש בהם גם חינוך להישגים, גם דבקות בערכים וגם מאמץ לעצב אופי אידיאלי. מכאן והלאה, אל תוותרו על השאלה, קראו תיגר על המובן מאליו. עשו לעצמכם חיים בעלי משמעות עמוקה. אני מבקשת להביע תודה והערכה לכל העושים במלאכה. לחיים גש, ראש המועצה, לרן גלר, מזכיר וגזבר המועצה, לאנשי המועצה, לליאור אבימן, מנהל בית הספר, ולצוות שלו החינוכי והמנהלי, לברנקו וייס, לשרון בן צור, יושבת ראש ועדת החינוך, ולעופר פירס, יושב ראש ההנהגה המוסדית. איחולי לכם תלמידים יקרים, לבריאות שלמה ואושר בכל אשר תבחרו לעשות. שמרו על עצמכם ועל זולתכם. צאו לשלום ושובו בשלום מכל מקום שתימצאו בו. תלמידי י"ב היקרים, הנה אתם מסיימים מסע בין 6 שנים בבית הספר החקלאי ברנקו וייס בפרדס חנה. עתידכם לפניכם. כאנשי חינוך אנו יודעים שהשקענו את המיטב שבנו על מנת שתצאו מבית הספר בני אדם ערכיים, השרים יראה ובוחרים בטוב. אזרחים מעורבים בקהילתם ומחוברים לחברה ולתרבות אליה אתם שייכים, וגם תלמידים טובים בעלי תחושת מסוגלות גבוהה ונכונים לכל משימה לימודית עתידית במכללה או באוניברסיטה או בכל מקום שתבחרו. הסתיים פרק חשוב בחייכם ועומדים להיפתח בפניכם פרקים חדשים ומרתקים לא פחות. השכילו לבחור בשביל הנכון וצעדו בו בבטחה, וגם אם לא תמיד תהיה זו הדרך הקלה, דאגו שתמיד תהיינה בחירותיכם במחשבה תחילה. המשיכו לבדוק, לנסות, לחפש וללכת אחר מצפונכם ואחרי הערכים שלכם, והיו מאושרים במעשיכם. המשורר יהודה עמיחי כותב, עברתי ליד בית הספר שבו למדתי בנעוריי, ואמרתי אל ליבי, כאן למדתי דברים אחדים, ולא למדתי דברים אחרים. עמדתי ליד בית הספר, בחדר הזה ישבנו ולמדנו. חלונות חדרי הכיתה
תמיד פונים אל העתיד, ואנחנו חשבנו לתומנו שזה הנוף שראינו מן החלון. אנו מאחלים לכל אחד ואחת מכם שתזכו להגשים את כל משאלותיכם, שהעתיד הנשקף מבעד לחלונות בית הספר יהיה עתיד מוצלח, רווי תחושת סיפוק והגשמה עצמית. אנו מאמינים ומקווים שתזכרו לטובה את בית הספר ואת אנשי החינוך שליוו אתכם. בהצלחה בהמשך דרככם. כל הדברים האלה שעשינו לא היו מתאפשרים ללא תמיכה של הרבה אנשים טובים שתומכים בי ובצוות בית הספר וכמובן בתלמידים. ראש המועצה חיים גש, אילנה זגול, מנהלת מחלקת החינוך, רן גלר, הגזבר שתמיד תומך ותמיד מקשיב, כמובן אנשי ברנקו וייס, עליזה בלוך שלצערי נמנע ממנה להגיע היום והחליפה אותה איריס סגי, מנחה שלנו, מנחה פדגוגית, מנהלת בית ספר לשעבר, משרד החינוך, המינהל לחינוך התיישבותי וכל הצוות שלו, דוקטור שושנה מירוצ'ניק, המפקחת של בית ספר שנפרדנו ממנה השנה. בית הספר יעבור למחוז חיפה, ואני בטוח שנמשיך לשתף פעולה עם אנשי משרד החינוך, וכמובן יושב ראש הנהגת ההורים עופר פירסט, איש יקר, אוהב את בית הספר. בשנה הבאה יסיים הבן שלו נועם את י"ב, והוא יעמוד פה וישא דברים. כמובן תודה לך עופר על התמיכה, על הליווי, כל אנשי הנהגת ההורים, אנשים מקסימים שאוהבים אותנו ומשתפים פעולה, ולכם ההורים, בלעדיכם כלום לא היה קורה. אתם שותפים לדרך, לערכים, למסלול הזה שהילדים שלכם עברו. אנחנו מאחלים לכולם אושר, בריאות והרבה הצלחה בחיים. אני מדבר בשם כל הורי השכבה. ערב טוב לכל הקהל הטוב והמכובד. ביושבי לכתוב את דבריי אלה על הבוגרות והבוגרים הניצבים כאן מולנו הערב בטקס סיום לימודיהם, כשזכיתי להכיר אישית כמעט את כל תלמידי השכבה, מגיל גן, יסודי, חטיבת ביניים, תיכון, ולכן אני אפנה מילותיי לליבו של כל אחד מכם. החלטתי לדבר על החיים הטובים והיפים שחוויתם עד היום, ושתמשיכו לחוות בעתיד הוורוד הפתוח בפניכם. כשאני אומר החיים הטובים, אני מתכוון שתראו תמיד רק את הצד החיובי, הנותן, המחייך, המעניק לכל בן אנוש, שתגיעו לכדי מגע אישי בכל מצב בעתיד הקרוב או הרחוק שלכם. כשאני רואה כמה שאתם, היפים, החכמים, הטובים שלנו, כל כך מלאי רצון ולב פתוח לנתינה, מתמלא ליבי בגאווה על כך שאנו כהורים, בשיתוף פעולה מלא עם כל צוות בית הספר, הנהגת ההורים הנפלא הזה, בבית ספר החקלאי פרדס חנה, הצלחנו להעביר לכם לא רק את הידע הפדגוגי הטוב ביותר, אלא ובעיקר את ערך החיים הנכונים בחיוך תמידי, באהבה ענקית. אני, וללא ספק כל ההורים כולם, כל הזמן מקבלים משובים מכל אחד במושבה ובכל הארץ, על האופי וההתנהגות הבוגרת והמנומסת של כולכם. ליבנו מתרחב, דור העתיד שכל כך השקענו בו, מצליח טוב מאיתנו, וזאת מטרת כל אם ואב. כל אשר נאחל לכם הוא שתשמרו על עצמכם, תביטו תמיד ימינה ושמאלה, ותגיבו תמיד נכון לכל מצב. אוהבים עד אינסוף כל הורי המחזור. אסיים בתפילה לשלום חיילי צה"ל, שבקרוב מאוד תהיו חלק מהם. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את חיילי צבא הגנה לישראל וכוחות הביטחון העומדים על משמר ארצנו וערי אלוהינו מהלבנון ועד מדבר מצרים ומן הים הגדול עד לבוא הערבה, ביבשה, באוויר ובים. ייתן השם את אויבינו הקמים עלינו ניגרים לפניהם. הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו מכל צרה ומצוקה ומכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלה בכל מעשי ידיהם. ידבר שונאינו תחתיהם, ויעטרם בכתר ישועה ועטרת ניצחון, ויקום בהם הכתוב, כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם להילחם לכם עם אויביכם,
להושיע אתכם, ונאמר אמן. ערב טוב לכולם. בוגרי י"ב היקרים, הורים, מורים וכל צוות ההנהלה והמנהלה. היום אתם מסיימים פרק של חיים, חיים כתלמידים, כחלק ממסגרת חינוכית שרגילים לדרך שמלווה במחנכים ובמורים. מסיימים ומתחילים פרק חדש של עצמאות, התנסות, בחירה וקבלת אחריות לבחירותיכם. לא מעט שומעים, וגם שמענו לאחרונה, ביקורת על ההתנהלות שלכם, בני הנוער, ילדינו. לעתים הביקורת מושמעת בהקשר של תחומי העניין שלכם, לעתים יכולת התקשורת שלכם, לעתים גם ביקורת נקודתית על דרכי הבילוי שלכם, ואפילו על מסיבות ונשפי הסיום שלכם. אבל אם מסתכלים עליכם לאורך כל הדרך שעברתם כאן, במיוחד על הערב הזה, שאנחנו גם חלק ממנו היום, אני לא מבין על מה הביקורת. בחודשים האחרונים, לצד ובמקביל לעמידה בבחינות בגרות תובעניות, כמויות חומר כמעט בלתי נתפסות, לצד חיי חברה, פעילות ספורטיבית, הכנה לגיוס, גיבושים ומיונים, חלקכם גם לצד עבודה, לימודי נהיגה, תחומי אחריות נוספים ואישיים, ועל כל הקשיים שבדרך הצלחתם להרים פה הפקה שלא הייתה מביישת אף מבוגר. לקחתם חלק פעיל בהכנות, בכתיבה, בחזרות, הייתם מעורבים, קיבלתם ביקורת, תרמתם, הוספתם, קיבלתם על עצמכם משימות וגם עמדתם בהם. תכננתם את זמנכם כדי להספיק הכל. שיתפתם פעולה, פעלתם בחברה ובצוותים, לקחתם הובלה ועמדתם תחת מי שהוביל באותו רגע. הוכחתם שוויוניות ביניכם לבין עצמכם, קיבלתם זה את זה, זו את זה וזו את זו, לקחתם אחריות, חשבתם, יזמתם, ביצעתם, פעלתם, אהבתם, צחקתם, טעיתם וגם תיקנתם. ומה כל אלה אם לא הוכחה ניצחת לכל הטוענים כנגד? הוכחה על קיומם של ערכים, על העומק הקיים בכם, על כישרונותיכם החברתיים, על יכולותיכם הגבוהות, על מעורבות, יכולת תרומה ונתינה ועל העתיד המבטיח הצפוי לכם. הוריכם השקיעו בכם את כל מה שיכלו, ידעו, הבינו, הרגישו וחשבו שתצטרכו. הכל כדי שתצאו לפרק הבא בחיים כאנשים עצמאיים ובעלי יכולות, בעלי ערכים ומחשבה חופשית ופתוחה. וככה גם השקיעו בכם מוריכם וכל הצוות החינוכי בבית ספר, שעטפו אתכם בשנות הלימודים והתיכון. לאור היכולות שלכם שהפגנתם ועוד תפגינו במלוא העוז בהמשך הערב, אני בטוח שתצליחו בכל אשר תפנו. אני מאחל לכם בוגרים יקרים, בשם כלל ההורים, דרך צלחה, בטוחה, נוחה ככל האפשר, מאתגרת, מספקת, מלאת עניין ותוכן, מגשימה ועצמאית. אי אפשר בלי קצת תודות. תודה לעובדי המועצה המקומית כולם, ועומדים בראשה, חיים גש, ראש המועצה, רן גלר, גזבר, מזכיר המועצה, ואילנה זגול, מנהלת אגף החינוך, על שיתוף פעולה ועזרה והשקעה רבה שנעשית בבית ספר בשנים האחרונות. זו הזדמנות לומר תודה גדולה גם לכל העוסקים במלאכה, מאנשי הניקיון, המאבטחים, דרך אנשי המנהלה, מורים מקצועיים, רכזי שכבה, מחנכים והמנהל כמובן. אתם עושים עבודת קודש, לעתים סזיפית, לעתים כפוית טובה, כי רק אנחנו ממרום שנותינו יודעים שאת העבודה הזאת, הקשה הזאת, הילדים שלנו יוכלו להעריך באמת רק במבט לאחור. מבט שיהיו בו געגוע וחיוך וחום והתרפקות והרבה הבנה בדיעבד. אז באמת תודה גדולה. אנחנו מעריכים את זה כבר עכשיו. ואתם בוגרים יקרים, תהיו גאים בעצמכם. אתם מוצלחים וראויים, וגם אנחנו גאים בכם. בהצלחה והמשך ערב נעים. חכה שנייה, פרד. אני רוצה עוד 2 דקות ברשותכם. עומד לידי פה איש יקר, פרדי סממה,
מי שלא, עכשיו אני באמת מתרגש. מי שלא יודע, הוא מסיים היום קדנציה של פעילות ציבורית בוועדי הורים של כ-12 שנה. 6 שנים. שש שנים מתוכם כיושב ראש הנהגת ההורים של בית ספר רבין. ואני רוצה להודות לו מאוד על כל פעילותו ופועלו למען החינוך בפרדס חנה. החלטתי לבוא להצטרף לאירוע הזה. כן, אני רוצה להודות לו מאוד על... פרדי, תקשיב. אני רוצה להודות לו מאוד על כל פעילותו ופועלו למען החינוך בפרדס חנה, בכל שנות העשייה שלו, בעיקר בבית ספר שלנו. בשם כל ההורים וחברי הנהגת ההורים, אני חושב שגם בשם הצוות וההנהלה של בית הספר, יישר כוח. כן ירבו כמותך, בשקט, בצנעה, בנחישות, אבל עם המון כוח ורצון להשפיע, כל הכבוד. ואני בטוח שפרדי לא ממש נפרד מאיתנו. ימשיך עוד ללוות אותנו ולתרום מזמנו וממרצו לבית הספר ככל שנצטרך. ואני מאחל לך פרדי הרבה בריאות ואושר ונחת מהמשפחה. אמן, אמן. ערב טוב הורים יקרים וצוות חינוך אהוב. אנחנו עומדים פה, נרגשים מאוד, ומריצים בראשנו את כל השנה העמוסה שעברה עלינו. לא מעכלים שזה נגמר. נזכרים ביום הראשון, איך עם חולצות לבנות נכנסנו בין כותלי בית הספר, פוגשים חברים שאת חלקם לא ראינו זמן רב. חושבים ואומרים אחד לשני, וואלה אחי, זה פאקינג שנה האחרונה שלנו. כל כך הזוי לחשוב שהרגע הזה, שמרגיש כאילו היה רק אתמול, היה לפני כל כך הרבה זמן. תמיד מדברים על כך שאנחנו רוצים לסיים את הלימודים, ואתמול הגיע הרגע הזה, שחיכינו לו כל כך הרבה זמן. סיימנו בית ספר, סיימנו את כל המבחנים, את רוב הבגרויות, את השיעורים המשעממים ואת חולצות בית ספר שלא נצטרך יותר לראות לעולם. אבל פתאום, מי ניסוס עולה בי? פתאום אני נזכר בכל הרגעים הקטנים שהתגעגע אליהם כל כך. לקום כל בוקר ולפגוש את כל החברים, לשבת בחוץ בהפסקות ופשוט לצחוק, להמציא בדיחות ולפעמים לכעוס על כולם, לדבר עם הורים, לשתף חוויות, לצאת לטיולים ולים אחרי הבגרויות. פתאום אני מעריך כל כך הרבה דברים שלא ראיתי מקודם. פתאום אני מבין שהרגע השמח הזה גם קצת עצוב. אנחנו שנייה לפני מסיבת הסיום, ורגע לפני הנשף והאפטר, עמוסים ברגשות ומתים לסיים את הבגרויות. עברנו שנה מטורפת, עמוסה בפעילויות מכל סוג. עבדנו, עזרנו, התרמנו, פעלנו, צחקנו, נהנינו, ובעיקר הוכחנו את עצמנו כשכבה מנצחת. אז בואו נסתכל במבט לאחור. כשכבה בוגרת התגבשנו במסיבות שכבה. הראינו נוכחות בימי י"ב מטורפים. הראינו יצירתיות והקמנו את עיתון בית הספר. הראינו נתינה ועשינו פרויקט לאיסוף מזון. נתרמנו להרוויח כסף לפרויקטים עתידיים על ידי הקמת קיוסקים ועמדות מחירה בימי הורים. והקמנו את הקרנבל פורים הכי משוגע שפרדס חנה ראתה. והכי מוצלח שהיה בשנים האחרונות. לאורך כל השנה עברנו מפגישה לפגישה, מפרויקט לפרויקט, ועשינו הכל כדי שתהיה לנו שנה חווייתית, ושנרוויח מספיק כסף לנשף ולמסיבת סיום. אנחנו מקווים שנהנתם, כי אנחנו מאוד. רצינו להגיד תודה רבה, בראש ובראשונה, לאוריטה, שהייתה איתנו לאורך כל הדרך, וסייעה בהכל. מגיע. כמובן שגם ללא צוות החינוך של השכבה שלנו, לא היה קורה כלום. תודה רבה. תודה רבה ליובל סיסם שעזרה למועצת תלמידים בכל מה שהיה צריך. תודה לליאור ונטע ששיתפו פעולה עם הפרויקטים שלנו. תודה מיוחדת לאייל, המנהל האדמיניסטרטיבי, ששהה איתנו באינספור ישיבות ושתמיד הייתה לו תשובה לכל שאלה ומענה לכל בעיה. תודה לכם שכבה יקרה, שהייתם פעילים לאורך כל השנה והראיתם מה זה חברות אמיתית. היה לנו עונג להיות יושבי ראש מועצת תלמידים השנה ולעמוד באחריות. תודה לכולם, ירין, אורן וטל. אז ערב טוב, ראשית אתחיל בתודות לצוות חטיבת הביניים, צוות המחנכים בהובלת רכזת השכבה אסנת בלמס, וצוות ההוראה המקצועי
שליווה את השכבה בשנותיהם הראשונות בבית הספר, ולאחריהם קיבלנו אנחנו אותם, צוות החטיבה העליונה, צוות החינוך וצוות ההוראה המקצועי. גם לכם תודות על הליווי בשלוש השנים האחרונות. תודות אחרונות לכל מי שעמל, טרח, עזר והביא לקיומו של ערב זה, ערב סיום י"ב. תודה רבה. ועכשיו אליכם, יקיריי, שכבת י"ב, שכבת ע"ח. מחזור אחלה, מחזור עם אנרגיות בשלל גווני הקשת, ובו מספרים מובילים. 185 תלמידים, 114 בנים ו74 בנות, 8 אנשי צוות, 7 מחנכים, יועצת אחת ורכזת אחת, 3 טיולים שכבתיים, 1 גדנ"ע, 2 משלחות, פולין וגרמניה, ועוד שלל אירועים משותפים. אך אין סוף שינויי מערכת ועד אין קץ תלונות וקיטורים. אלו מספרים מנצחים שהובילו שכבה להצלחה בהרבה אהבה. כמו מזג האוויר ועונות השנה, גם אצלנו חגגנו עם צבעי שמחה, כעס, כאב, צחוק, תסכול, והכל בצבעי האהבה. ליווינו אחת את האחרים לאורך 3 שנים מרתקות עמוסות באירועים וחוויות. אני מאחלת תלמידי שכבת אחלה שתמשיכו להוביל ולהשאיר חותם בכל מקום וקהילה בה תהיו, שתמצאו אושר ואהבה בכל אשר תבחרו לעשות ושתצלח דרככם. אומרת אודרי אפבורן, שחקנית הוליוודית, לא כל כך מהתקופה שלכם, והאמת היא שגם לא מהתקופה שלי. אבל היא אומרת, אני מאמינה בוורוד, אני מאמינה שצחוק הוא שורף הקלוריות הטוב ביותר. אני מאמינה בנשיקות, הרבה נשיקות. אני מאמינה שצריך להיות חזקים כשהכל נראה רע. אני מאמינה שאנשים שמחים הם האנשים הכי יפים. אני מאמינה שמחר הוא יום חדש ואני מאמינה בניסים. אז לא לשכוח שכבה יקרה ולהמשיך להיות טובים. באהבה גדולה ממני. ועכשיו נעבור לחלק החשוב באמת, למופע של השכבה. תשמעו סיפור, סוף טוב זה ברור, על שכבה אחת קטנה. את הכל נראה, הכל נחשוף, אחר כך כבר ודאי נחטוף. שבו בנחת. החקלאי כן, כן ברנקו וייס כן, בואו תצטרפו לחוויה, כן יש כאן הכל, זה עין חט כן, בעין חט, וכשתשמעו את הסיפור תהיו בשוק, מבטיחים שלא תפסיקו גם לצחוק. עין חט שכבה בסדר, עוד חודשיים רק בלי נדר, לצבא ילכו ללבוש מדים. אבל מה שכאן היה זה משהו שלא נשמע, על שכבה מהאגדות או מסרטים. כולם כאן נחמדים וכמובן כולם טובים, נכון שלפעמים מעתיקים הם מבחנים. אז נכון זה די בנאלי להתלונן על מה שרע לי, לעזוב ממש לא בא לי כי זה לא יהיה ריאלי. החקלאי כן, בחקלאי כן, תמצאו תמיד את הדברים הכי טובים. בעין חט כן, רק עין חט, כמו באגדות היה ממש מדהים, רק לפעמים קרו דברים קצת מוזרים. ואם תרצה לבוא ממש אז אל תדאג ואל חשש, חולצה עם הסיכה פשוט תלבש. כל הזוגות בהפסקות רק מתנשקים ומתנשקות, וזה בכל מקום ממש ממש מורגש. ואם איחרת לשיעור תפנה אז להוריד, תמציא תירוץ על האיחור ואל תפתח חזית. פספסתי את ההסעה או לא מצאתי חניה, נשבח שזה כן קרה, תשאלי את וייס בבקשה. החקלאי כן, בחקלאי כן, תמצאו תמיד את
הדברים הכי טובים. בעין חטא, רק עין חטא, כמו באגדות היה ממש מדהים, רק לפעמים קרו דברים קצת מוזרים. כאן תוכלו אז להכיר עוד חברים מכל העיר עם כל מיני סוגים של תלמידים, את הבנות הכי יפות, את הגברים הכי שווים, וגם כאלה שחסרי חיים, גם תלמידות ותלמידים שמבריזים משיעורים, ומגמת התיאטרון של הדרמה לא עושה חשבון. לא תראו פה אלימות ולא תראו פה גזענות, רק לפעמים קצת רוח שנות, אז בשבילכם זאת הזדמנות. רק עין חטא, כמו באגדות היה ממש מדהים. עם האהבות, ההפסקות, המבחנים, הבגרויות, עם המורים או המורות, הטיולים, האכזבות, הצופים והבנות, לימודים של מגמות, תיאטרון והצגות, להיות או לא להיות. קפיטריה, דיזינטריה, איך כולם פה בהיסטריה, מספיק לשיר, בואו להכיר את הבית ספר פה בעיר. חקלאי כן, עם עין חטא. אז בוא נתחיל בהצגה ונשחק כולנו פה. לא, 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 מה? לא, לא, לעצור הכל, לעצור, מה זה היה? מה זה היה? זה היה טוב לדעתכם? שקט! זה הייתה שאלה רטורית, זה היה גרוע מאוד. בשביל מה אני צריך את זה? בואו נמכור את התמלוגים, נזדכה על השירים ונחזור לנתניה. יאללה, רות, עופו מהבמה, לרדת. ביי, ביי, ביי. להתראות. ביי. אוי, היי לכם. שמעו סיפור. היה בבית ספר, בין יופי של שדות, בין לולים, עורבות וכמה פרות. שמו הוא החקלאי. איי, משהו למופת. פעם אחת נכנסת, לא תרצה לצאת, או שלא תוכל לצאת בלי אישור. לא משנה. ובו בבית ספר נפוץ השמועה, על שכבה, איך נאמר, אגדה. לטוב או לרע, נשאיר זאת לשיפוטכם. בכל זאת, חייבים להתקדם. הפעם אתם עושים את זה טוב. 3, 2, 1, אקשן! את יודעת כפרה עליק, את יודעת מה היה לנו במרוקו? איי, אני הייתי מקורב למלך, היו לי משרתים, אבל כל מה שהמלך רצה, יימח שמו עשיתי. טוב יאללה סבא, מה מרוקו עכשיו? תריץ באיזה 100 שנה קדימה. צודקת, 1856, סבא שלך מתגייס 1936, סבא שלך מחזיק ביד אחד. אז אני הגעתי לחקלאי, הבית ספר. אבל חקלאי לא היה כמו היום. היום בשביל להגיע לבית ספר, אתה צריך לעבור קיר 1, 2, 3, ימינה, שמאל, עוד פעם ימינה, ועוד קיר 2, 3. טוב, אבל סבא, מה היה בחקלאי? בחקלאי? הייתה איזה אחת שמיטה עליי. מה סבא, אתה עשית לך, יא? לא ידבעת חמשלו, זה ביטוי. בקיצור, היא וכל 7 תכנונים שלה, היא הסתובבו סביבי. אבל אני לא שמתי עליה. מראה שעל הקיר, תשבי באמא שלך שאני לא הכי יפה בעיר. שירגי. טוב, קחו. אני מתמטיקה. אני אזרחות. חינוך מיני. מה, גם זה חשוב. נו מה? טוב, שו נשמות. חפרתם. קדחתם? שתהיו בריאים, היום קמתם ואכלתם לי, מה זה את הראש? שירגי הזאת כזאת יפה. שפה על הלאפה. הייתי מודד אותה עם הזווית. הייתי מעלה אותה למשפט אצל פיתגורס. אולי אני אזמין אותה אליי הביתה, לפתור משוואה עם 2 נעלמים. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. הייתי מודד אותו גם עם הזווית. על מי אתה מסתכל? אני? אני לא, אני... נסגור לך את בלוטת התריס. זה תריס חשמלי, זה קצת בעייתי. דברי איתי, אה? נו, מוח של גבר זה כמו GPS. רואה בחורה ישר מחשב מסלול מחדש. תראו אותו איך הוא הולך כמו ישו על המים.
ישו הצליח ללכת על המים כי המשקל שלו בהתאם לפחמן הדו-חמצני באוויר באותו רגע. אני לא מבינה, מה אתה מנסה לרמוז, שאני שמנה? ישו הצליח ללכת על המים כי המשקל שלו בהתאם לפחמן הדו-חמצני באוויר. תשמע, אם תמשיך ככה, כל המערכת יחסים בינינו תהיה ממש עליות וירידות. מה זאת אומרת? אתה עולה לי על עצבים ואני מורדה לך כאפה. טוב, בואו לעולם ספורט, אני חייבת להוריד את הלאפה שתקעתי עכשיו, יושבת לי כאן. נו מה, יאללה, איפה המורה? עוד לא באה? בראש, קדימה בשולה 10, 9, 3, 1. או, בנות, תראו מי זאת הגיעה בו בפעם הראשונה. איפה אתה היית? כפרה, אל תגיל, יש לי על הכל אישור מיפה. או, ובגלל זה את נראית כמו דומי. איזה שאתם אומרים שלכם. אתם יודעים, אני פעם אחת בחקלאי איחרתי 2 דקות. מאמנת שלי, יבגני. מה? שם זה שם של בת. זרק אותי ברפת, אני עם הפרות, מו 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 מו. אבל לא ויתרתי, הקרבה. זה מה שמיניסטים צריכים, הקרבה. דפקה זאתי. מה זה פה, לקה ברגל שלך? כפרה זה לא לקה, זה ג'ל, ואני לא ידעתי שאסור לקה. לא ידעת לקה? מחר הולכת בטיילת, ארס פול ווליום, רואה לק, נדלק, טאק מתעוררת בגיל 20, אמא ל3, כולם אומרים, אמא מוצצי, אמא חלבי. דפקי, כל זה מה זה גרם? תסתמה ברגל הגר! תגידי, לא הגזם קצת כפרה? הגזימה. טוב, נראה לי אני הולכת לכבוש את ליבו של הבחור, וזהו. אימנה נילי? מילי. מי זאת מילי? הפצצה מי"ב 4? לא, זה י"ב. זה ביטוי. לא חשוב. מילי, מתי כבר תעני לי? זה לא קרה. אני מזרחית מעולם, יופי יומן! כמה פעמים! תמיד הוא בא אליי במכונית עם גג פתוח, ביולי-אוגוסט מרימים לי את המצב רוח. היפה שלי יודע את כל חושותיי, וזה נמשך עד מתי. תמיד אומרים לי שאני מלכה של דרמה, ויכולה גם להפנית את הדלי למה. כל כך הרבה דגים בים כבר טבעתי עכשיו, אתה תצלול עד אליי. קוראים לי בשכונה מלכת השושנים, כל מה שבא ליד אני הופכת לקוצים. רצה כבר שמועה בשדרות של תל אביב, שלבבות אני שוברת כתחביב. קוראים לי בשכונה מלכת השושנים, כל מה שבא ליד אני הופכת לקוצים. רצה כבר שמועה בשדרות של תל אביב, שלבבות אני שוברת כתחביב. תמיד הוא בא אליי, אוסף אותי עם רד של מלך, אני עושה לו פטוס וקוברת לו בדרך. לי המאמי תקרא לי מהיום עוד מזל, אז רק אל תתבלבל. קוראים לי בשכונה מלכת השושנים, כל מה שבא ליד אני הופכת לקוצים. רצה כבר שמועה בשדרות של תל אביב, שלבבות אני שוברת כתחביב. קוראים לי בשכונה מלכת השושנים, כל מה שבא ליד אני הופכת לקוצים. רצה כבר שמועה בשדרות של תל אביב, שלבבות אני שוברת כתחביב.
ושמרנו דיסטנס, ידידים הכי טובים עשינו מישמש. אי אפשר לחסום את האמת, למה הכל יתנפץ אם לא ניתן לזה לצאת? אז היא חוזרת, פתאום הכל ברור לה, כתבה מחברת מה מותר ומה אסור, גם היא הבינה שזה זה, אז ניכנס ונראה מה יצא אם ננסה. את הסיבה שלי לחייך, רוצה להיות רק לידך, לילה ובתפילותיי, אולי את באה אליי. חלום של כל גבר, 2 קילומטר מעבר היתר, רק להיות מעוטפת, יפה מתוקה כל מילה, כל מילה מלטפת. מישהו למעלה רואה ושומע, שאני נוסע, רק מתפלל שישמור לי עליה. בואנה, אתם קולטים סיימנו בית ספר? איך אני אתגעגע? יאללה, יאללה, בואו לים. הלו? מי זה? I was wondering if after all these years you'd like to meet, to go over everything. They say the time's supposed to heal, but I ain't done much healing. Hello, can you hear me? I'm in California dreaming about who we used to be when we were younger and free. I've forgotten how it felt before the world fell at our feet. There's such a difference between us and a million miles. So hello from the other side. I must have called 1,000 times to tell you I'm sorry for everything that I've done. When I call, you never seem to be home. Hello from the outside. At least I can say that. חייל! מה אתה עושה? אני מתקשר לאמא, לאורית, לבית ספר. 30 שניות הקפת את הבניין, צא! וואי, מה תגיד, סבא? הבנות אצלכם בשכבה היו תמיד כאלה שוות ויפות? לא, בכלל לא. הם התחילו להיכנס לכושר לפני הגיוס לצבא. וגם על זה יש לך סיפור? כמובן. בואי נספר לך על היפיפייה הנרשמת. הנרדמת. הנרשמת, לצבא. וואו, וואלה תרמה. וואי, קיבלתי זימון לצנחנים. באמת? לא נכון. נשמה, זה שאתה רגיל לעוף על עצמך לא אומר שתהיה בצנחנים. אז אותך צנחנים, באתי הג'ובניק ב-80. אני בכלל שמעתי שסוגרים אותו ומעבירים אותו לדרום. מה איתך? בואנה אח שלי, אני קיבלתי יום סיירות. מקבל לעבור ולקבל או מטכ"ל או שייטת. שייטת, הוא אומר לי. הבן של הרמטכ"ל לא מתקבל, אז אתה תתקבל? אבל אני, יש לי פרוטקציות. אני יכולה אפילו להיות בסיירת מבצעים. למה איפה משרתים סיירת מבצעים? מה יש לך? יש פול בסיסים. קניון מלכה, עזריאלי, עיר ימים, מלא בסיסים. נשמה, קוראים לזה פקידה בקריה. כפרה עליך, פקידה יודעת לעשות קפה. אני? מה זה לא? אני בכלל רציתי שריון. וואי, מתאים לך שריון. כן, זה הכי אני. האבק, הטנקים, קרבה עצמית. לא, כי אתה זז כמו צב. מה איתך? אני? יואו, הצבא. שכחתי מזה לגמרי, הייתי רדומה בטירוף, לא מילאתי מנילה וגם לא התקשרתי למיטב. לאן את רצה? יש שיעור. להתקשר למיטב. חיה בסרט. אמא, אני בבית. שלוש, 5, 2, 9. לקוח כבול,
שיחתך מציקה לנו. זמני ההמתנה ארוכים כרגיל. באפשרותך להשאיר מספר פלאפון ולחזור אליך בזמן הכי לא נוח באמצעות צנתוק. גולני שלי. צה"ל, צבא הגנה לישראל שלום, מדברת מנילה, במה אפשר להזיק? היי, אני ממש צריכה את עזרתך. שם? דנה. אני ממש צריכה שם משפחת תז ורוחב הגן. מה? סתם. מה התז שלך? 313131 דנה לוי, רחוב התחייה 69, קומה ראשונה. את בפרדס חנה או קרקור? פרדס חנה קרקור. פרדס חנה קרקור, אוקיי. מה אפשר לעזור? אני ממש צריכה את עזרתך. הייתי רדומה בכל העניין של הצבא ולא מילאתי מנילה וגם... אני לא יודעת מה לעשות. יש לך רעיון לאיזה תפקידים להציע לי? טוב, אז ככה, אני יכולה להמליץ לך על כמה תפקידים. רגע. בראש ובראשונה, חשוב לי להדגיש כי לכל תפקיד יש חשיבות רבה, וכל אחת תורמת את חלקה למערכת, ובסופו של דבר הכל בעיני המתבונן. לא הבנתי כלום. גם אני לא. אני חייבת להגיד את זה. אוקיי, אז בכל זאת יש לך איזה תפקיד שאת יכולה להציע לי? טוב, יש לי אחראית שטחנים, קצינת דיו ומדפסות, סמלת מעברים. רגע, זה לא לוחמת מעברים? לא מתוקה, סמלת מעברים היא אחת שמעבירה את החיילים בין עזריאלי לקריה, בבטחה. וואלה. אולי משהו יותר קרבי, כמו שריון. שריון? כן. את יודעת מה זה שריון? ראשי תיבות, שבת ראשונה יוצאים והשאר נשארים. אוקיי. את רוצה קלב? חלב? קלב, קרוב לבית. מה? אני לא מבינה. טוב, תקשיבי, בקרבי אני מה זה לא מבינה, אני מעבירה אותך לקצינת מיונים אחרת. אוקיי. יש לך שיחה. אלף מיונים שלום, במה יכול לסייע? היי, רציתי להבין... להבין יותר טוב בכל הקטע של הקרבי, קו נטוי תומחל. תומחל? קו נטוי קרבי. מה ההבדל? מה ההבדל? כן. שומעת? מה ההבדל היא שואלת אותי? צעירה. יש המון הבדל. ההבדל הוא, למשל, בשינה, כשהולכים לישון. שימו לב, 6 שעות מטכ"לי כולם ישנים. אני לא רוצה לשמוע דיבורים, ובטח שלא צחוקים, זה ברור? כן, המפקד! והנסיך והנסיכה חיו בארמון, באושר ואושר, עד עצם היום הזה. לילה טוב, חיילים. לילה טוב, המפקד. גם בכל הקטע של הקרב יש הבדל? שימו לב, את הרימון, יש לקחת אותו, לסובב את הנצרה, להוציא את הנצרה ואז לזרוק את הרימון. זה ברור? כן, המפקד! מעולה. יאללה, בוא נעשה את זה. שימו לב. 21, 22, 23. צעד. שימו לב, את הרימון יש קודם כל לפתוח את הפקק ורק אחר כך למזוג לכוסות. אני חוזר, קודם כל לפתוח את הפקק ורק אחר כך למזוג לכוסות. בסדר, הבנתי. בסדר, הנה, שמאל, בסדר. הבנתי. נשק טען? אש! נשק טען? אש! אבל ההבדל הכי גדול הוא במורל. וואלה. פלוגה ג' תנו לי ג' פלוגה ג' תעשו מורל! בצעו כולם, 1, 2, 3, 1, 2, 3, צא! יאללה מורל, תנו לי ג' קח בבקשה, מפקד, זה מדוקטור אלברט, שיהיה לך יום טוב. היינו פה. God
החיילים הולכים בדרך, שמאל ימין עוברים בעיר. החיילים זורקים לך פרח ומול גדל קוצים בשיר. גולני, גולני שלי, גולני שלי, גולני, גולני שלי, גולני שלי. גולני, גולני שלי, גולני שלי, גולני, גולני שלי, גולני שלי. השמש ידום בין עזה לרפיח, ירח ילבין על פסגת החרמון. פרחים בקנה ובנות וצריח ישובו לעיר, חיילים בהמון. הוא פשוט שריונר, לא פחות ולא יותר, קצת נחמד, קצת נבזה, זה הכל זהו זה. הוא פשוט שריונר, לא פחות ולא יותר, קצת נחמד, קצת נבזה, זה הכל זהו זה. בשמלה אדומה ושתי צמות, ילדה קטנה יחידה ותמה עמדה ושאלה למה. וכל הרגש וכל השערות עמדו מזה הפעם ולא מצאו תשובה, עמדו מזה הפעם ולא מצאו תשובה, לא מצאו תשובה. ותאמינו לי שדווקא בשבילי הוא טוב יותר מכל הבחורים ההם. ותאמינו לה שדווקא בשבילה הוא טוב יותר מכל הבחורים ההם. שוטי שוטי ספינתי, הים כל כך כחול. אני אהיה עוד רב חובל כשאהיה גדול. בוא אלינו, אלינו, אלינו לים, אל הים המלא והפרוע, אל השמש הזאת, הרוחות לעשות, כי הים לכולנו בטוח. ישנן בנות אשר הולכות עם כל אחד, אם הן רואות בחור נחמד הן מוכנות לטוס מיד איתו אפילו עד אילת. אבל אני איני כזאת, אבל אני איני כזאת, היא לא כזאת. מי שאין לי ביטחון אני לא יוצאת גם לקניון, לא. אבל אני איני כזאת, אבל אני איני כזאת, עם מי שאין לי ביטחון אני לא יוצאת גם לירקון. זה אינו משל ולא חלום, זה נכון, כאור בצהריים, כל זה או מחר אם לא היום, ואם לא מחר, ואם עוד לא מחר, ואם עוד לא מחר, אז מחרתיים, מחרתיים. מה, עוד פעם אין חניה בבית ספר? הנה זה, הוא יוצא. לא, הוא הרגע הגיע. שם יש אחד יוצא. לא, הוא גם עכשיו נכנס. טוב, מה, נחכה? נחכה. מה נעשה? טוב, שים מוזיקה בינתיים. יאללה. מוזיקה. בא לי בית מלון בקופנגן, עם יד אל השמיים ורגל על ענן. בא לי לעשות שם בלגן, מהבוקר עד הלילה. בצהריים כל שבוע זה רק בירות מכות ושמיים, כולם זרוקים כאן על החול ואת עוברת כמו בשיר עם בגד ים זעיר, אולי הכי יפה בעיר. איש שמאמין לא מפחד את האמונה לאבד, ולנו יש את מלך העולם והוא שומר אותנו. קורא לך הלילה, הקשיבי, נשאר בכל אלייך אל חלומך,
מי שם נפשו שתהי מאושרת, מי ישים יד ויבנה את ביתך. I'm a golden boy, come here to enjoy. I'm the king of fun, let me show you how we do it. I'm a golden boy, come here to enjoy. And before I leave, let me show you Tel Aviv. אין לנו זכות בכלל להתלונן, הכל תפוחמסה וברוך השם כי החיים שלנו תותים, החיים שלנו תותים, החיים שלנו תותים, החיים שלנו דבש בשפתיים בעוקץ של עקרב, יש לה אש בעיניים, אבל גם לב זהב כמו אצבע שלכת, בכלל לא סתיו, יש סיכוי עוד לשנינו, אבל לא עכשיו. הנה זה יוצא. די, מה? בשביל מה באתי? תגידי כפרה עליק, איך אני מעביר את הקובץ הזה מכאן לכאן? פתח חלון, סבא. קר כפרה, אני לא רוצה להיות חולה. סבא, תפתח חלון חדש במחשב. ותגרור אותו. הסלחתי, אפשר להמשיך? אמא? איזה סיפור? סבא, תקשיב. מצוין. אז האגדה הבאה שלנו היא קצת הזויה. על כיתה שלו הכי... איך נאמר? חכמה. אמרת יפה. וכיאה לאגדה הזויה. אריסה בארץ הפרעות זה ישמע. בוקר טוב למגמה לאמנות הסלסול על שם זוהר ארגוב, נא לשבת. תלמידים, היום אנחנו ממשיכים מהשיעור האחרון שלנו בספרות. היום אנחנו הולכים לנתח שיר נוסף בספרות. כמו שאני תמיד אומרת, מאחורי כל טקסט מתחבא עומק, משמעות והרבה מעבר. וכל מה שלנו לעשות זה למצוא בין השורות את מה שכתב המשורר. שימו לב, אנחנו מתחילים בשיר של היום. כבר בשורה הראשונה מרמז לנו המשורר על משהו, שימו לב. יונתן הקטן רץ בבוקר אל הגן. מהו בוקר? למה בוחר המשורר להגיד בוקר? כן, טלי? בוקר ושמש, וציפורים מצייצות, וקורנפלקס, מלא קורנפלקס, אני אוהבת. יכול להיות, עוד מישהו? יום. לא בדיוק. רועי? סתם בוקר, זה לא משהו. כן, שגית? המורה, לדעתי זה לא בוקר, זה בוקר, ובוקר באנגלית זה קאובוי, וקאובוי זה ילד פרה. אני לא מאמינה, איזה גאונה, כל הכבוד, שגית. ילד פרה, מה שאומר שיונתן היה ילד שמן. ושימו לב שהמשורר ממשיך ברמיזותיו כלפי יונתן על נטיותיו ואומר לנו רץ בבוקר אל הגן. באיזה גן מדובר? כן, טלי? המורה, אני חושבת שזה גן ירקים מעגבנייה ומלפפון וחסה מלא חסה, אני אוהבת חסה. לא בדיוק, לא בדיוק. עוד מישהו? גן סגור. לא בדיוק. רועי? סתם גן, אני לא מבין מה. אתה אטום, רועי, אתה אטום! כן, שגית? גן העצמאות, המורה. נכון, שגית, אלוהים, כמה מוח ביצור תימני קטן. גן העצמאות. ושימו לב שהמשורר לא מותיר ספקותיו לגבי יונתן על נטיותיו ואומר לנו חור גדול במכנסיו. כן, טלי? המורה, אולי זה יונתן מהתנ"ך. הלכת רחוק מדי, טלי? כן, שגית? המורה, אולי זה יונתן מהתנ"ך? נכון, שגית, נכון, אלוהים. סליחה, מורה. מה זה הניתוח הזה? יונתן תימני מהתנ"ך? מה זה הדבר הזה? זה כמו שאמרת שהשפן הקטן נכתב על מלחמת לבנון. השפן הקטן הוא אכן שיר על מלחמת לבנון. לא, אפצ'י. לא, אפצ'י, רועי, אפצ'י. אתה חייב להבין בין השורות. אוקיי, תלמידים, אני רוצה לשמוע קצת מהשירים שהבאתם לשיעור היום. כן, נורית? המורה, השיר שאני בחרתי להביא הולך כך. אין לנו זכות בכלל להתלונן. הכל פה, טפו, חמסה, ברוך השם. החיים שלנו תותים.
החיים שלנו תותים. בראבו, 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 נורית. המורה, אני לרצות קוראת שיר ברשותך גם. בבקשה, ודים. יורי, אמרתי יורי! בבקשה, ודים. אצלנו ברוסיה יש לנו זכות בכלל להתלונן. החיים שלנו פוטין, החיים שלנו פוטין. אנחנו איתך, ודים. הפ, הצלצול הוא בשביל? לנו! הפ, לפני שאתם עפים מפה, כאילו יודעו שיש פצצה בכיתה. תודה. את פצצה יותר דומה למהנדס שלה. הפ, כולם רושמים שיעורי בית. בלי אוך. בלי עוף. בלי עליכם לספר בקצרה את שנות הלימוד שלכם בחקלאי. למה? מה כבר יש לספר? למשל, הטיול של כיתה ח'. מה קרה בטיול של כיתה ח'? מה כבר קרה בטיול? מה כבר קרה? פלשבק. מה זה הגשם הזה? הלכנו כל הטיול. שטויות. חזי אמר שהגשם תכף ייפסק ויוצאים בכל מצב. זהו, אמרתי לך, אין טיול, בטוח אין טיול, בטוח. אבל חזי אמר. לא, אין טיול, אני אמרתי לך שאין טיול, בטוח. אתה רואה, המורה? זה באמת היה טיול מוזר. אוקיי, אפשר גם לדבר על החברויות שיש בשכבה? איזה חברות? יש מלא חברות בשכבה. מלא. וואי, עוד פלשבק. עוד פלשבק. נראה לי שולח חברות לשרון בפייסבוק. סבבה. הנה, תראי, כבר שלחה לי הודעה. בחיים אל תשלח לי יותר הודעות בפייסבוק. קקי מחייך. אתם רואים? עברנו דרך לא קצרה. מה? דרך, דרכים, דרכנו, שורש דרך, בניין פעל, הוא דרך, הם דרכו, הן תדרכנה. לא. בלי לדעת את גורלנו, או מה יהיה, כל אחד מנחש קדימה, עד היכן שהוא רואה. אני נוסע, לא יודע לאן את היית בשבילי הכל וזה לא היה מזמן. אלא לא נודע, אלא לא נודע, אלא לא נודע. הולך בטל, הולך בטל, הולך בטל, הולך בטל, הולך בטל, הולך בטל, הולך נגד הרוח, המלאכה מתנדנדת, אני סומך על הגשם, שימשיך לרדת, שימשך הלילה, אהובתי על פחד, תמיד הכי חשוך לפני עלות השחר. איך ארוכה ומפותלת, אני נופל וקם, נופל וקם, נופל וקם, אף פעם לא אפסיק ללכת, אני נופל וקם, נופל וקם, עובר גשר בגשר, אני נופל וקם, נופל וקם, נופל וקם, כמה ארוכה ידנו, אני נופל וקם עם ראש מורם. אני נוסע, לא יודע לאן את היית בשבילי הכל וזה לא היה מזמן. ניי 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 אני הולך לבית שאן, אני הולך לבית שאן. תשמעו לי קורא לך,
היחידה. דרך המלך אהבתי. השירים שכל כך אהבת ממלאים את ראשך, זאת הדרך שלך. שבילים עמוסי מנגינות מובילים לביתך, זאת הדרך שלך. כל מה שלא העזת, כל מה שמזמן כבר ידעת, עמוק בלבך, זאת הדרך שלך, זאת הדרך שלך. When summer is near and spring break is just around the corner, Haklai students ready to go to the beach instead of studies their bagruyot. On the other side stands a well-trained teacher's crew that won't give up. שוב זה קרה. מה קרה? הם הבריזו? מי? התלמידים? חייבים למצוא ולהחזיר אותו מהר. יש להם עוד בגרויות לעשות. בסוף הם ייכשלו. טוב, יוצאים למשימה. מי איתי? Haklai teacher crew vs Haklai shministim. They will search wherever they can. They will follow this to the end. A great journey of teachers searching for the students that decides to leave freeze from the school. Starring Karen Ben Shmuel, Ofer Levy, Haya Hirschberg, Mayan Shiloh Gorga, Orit Shalit Moni, Mira Ravid, Rina Dayan, and the Yoetzet, Tzipi Trovardi. Don't dare to blink, they will find you. Soon, in the cinema, close to your home. כמה אוכל כפרה על ג'קלין. בסדר, בסדר. זה כפרה עליק. זה מה שהיה הרוב בבית ספר חקלאי. ואתם שיושבים שם כבר מעל 40 דקות ורואים מה עבר על שכבת עין ח' בכל 6 שנים האחרונות. בטח רוצים לדעת מה היה לנו עוד. אז חוץ מהמון תירוצים. וואי, סליחה המורה, ניסיתי לחנות ודפקתי לליאור את הטויוטה. המורה, זאת לא אני, זה וייס, הוא הלך לחפש את הכובע. שומעת, איחרתי כי היה לי קקי. המורה, שוב אין לי שיעורים, אבל נודרת שזה לא באשמתי הפעם. וואי, תקשיבו, עדנה חפרה לי שוב פעם בבוקר עם האיחורים האלה. זה עצבים. המורה, זה יום ראשון, בחייאת שחררי אותי. ולא מעט ריגושים גם. יו, רוחתי, אני מה זה שרופה עליו מאוהבת. עברתי טסט, שמיני! יא, שוב אפשר לבוא עם הוויאנס. יואו, כמעט שנה ביחד. מתי? עוד 11 חודש. ובואו נגיד שגם אספנו המון חוויות. בני מצווה. טיול שנתי. קורס מדע. טיול שנתי. קבלת תעודות זהות. טיול שנתי. משלחת גרמניה. טיול שנתי. טוב, סתמו, נראה לי הם הבינו. יאללה, סתמי כבר. גדנה. אלעת. טיול שנתי. יא פוסטר, מה זה קשור עכשיו? מה שהכי חשוב להגיד, שמעין חטא כולם, אבל כולם יצאו נקיים. איף! אני מדמיין עכשיו את הרגע, חולם אותו היטב, נושם עמוק עד הנפש, נזכר בדברים הטובים שעברנו, ובעין דמעה כבר נוזלת. יש כל כך הרבה חוויות מצחיקות, ומעט מדי בבגרויות. ההתרגשות שלי עולה גבוה, כי עין חטא עכשיו מסיימים. ושעה טובה, ושעה טובה, אני יוצאת לדרך חדשה. מוכנים לזה, נעבור כל מכשול ומכשול. אנחנו כאן כדי לכבוש הכל, ואת כל מה שבא ויבוא. מה שיהיה, מוכנים לזה.
מפתחים כאן ציפיות שהשמש תייבש תמיד כל מסלול רטוב, ואם ענן קטן יסתיר גם הוא בטח יעזוב. הסוף תמיד הוא התחלה של משהו חדש, עין חטא תשירו כאן ותצעקו חזק, שלמרות הכל ולאן שלא נגיע נדע להתמודד ואת הכל לנצח. בשעה טובה, בשעה טובה אני יוצא לדרך חדשה. מה שיהיה מוכנים לזה, נעבור כל מכשול ומכשול, אנחנו כאן ונכבוש הכל ואת כל מה שבא ויבוא. מה שיהיה מוכנים לזה, נעבור כל מכשול ומכשול, אנחנו כאן ונכבוש הכל ואת כל מה שבא ויבוא. מה שבא ויבוא. כל מה שבא ההתרגשות שלי עולה עולה גבוה, ההתרגשות שלי עולה עולה גבוה, ההתרגשות שלי עולה עולה גבוה, ההתרגשות שלי עולה עולה גבוה. מה שיהיה מוכנים לזה, נעבור כל מכשול ומכשול, היום ונכבוש הכל ואת כל מה שבא ויבוא. מה שיהיה נעבור כל מכשול ומכשול, את הכל ננצח, ונכבוש הכל ואת כל מה שבא ויבוא. גבירותיי ורבותיי, תעשו הרבה רעש למחזור עין חטא. חיים טובים, חיים פשוטים, שרק נהיה מאושרים, ואת יודעת הנשיקה נחמה, חיים על פני האדמה הזאת. ימים של חול, ימי שבת, רוצים הרבה ויש מעט, ואת יודעת אומרים תודה על מה שיש, מתגלגלים על פני האדמה. לעולם הייתי רץ אלייך, מנסה להתקרב, כי לא אמרתי לך אף פעם כמה שאני אוהב. שימי ראש, שירדני, אני כאן שומר רק עלייך. הייתי רץ אלייך כמו לים הפתוח, לוחש לך בשקט ברוח ברוח, אל תדאגי, אני כאן שומר רק עלייך. ויש ימים טובים כאלה ויהיו קשים מאלה, את יודעת, ולפעמים נופלים חזק, חוטפים מכה מפני האדמה. והקפה נשאר כפל, ובכל יום שרק עובר אני יודע, אם לא היית כאן לצידי לחבק אותי הייתי משתגע. יש אור גדול שמחכה לנו בחוץ, להחזיק ידיים ולרוץ, לרוץ לרוץ. אורי, תודה רבה לכולם, לילה טוב. אני מאמינה שנהנתם, אנחנו כן. ובהצלחה לשכבת אחלה.